ברגע זה. הרצאה מוקלטת, נכון? לי, שנייה. כן. אז בוקר טוב לכולם, שמי גיל חדש. אני ראש תוכנית אקדמיה כיתה במכון מופת, שמפעילה תוכנית עם כ-4,000 סטודנטים בכל הארץ, יהודים, ערבים, דתיים, חילונים, חרדים, בדואים, מכל הארץ, מכל חלקי החברה בישראל. אנחנו פועלים ב-30 מוסדות מכשירים, מוסדות אקדמיים ועוד 15 סמינרים חרדיים. והיום אנחנו נדבר על נושא מרתק שנקרא יזמות וחדשנות, הוא רלוונטי במיוחד דווקא בתקופה של משבר. אני אסביר למה לדעתי הוא רלוונטי במיוחד בתקופה של משבר. זהו, אז אני מתחיל את ההרצאה, אתם מוזמנים לשאול שאלות או להעיר הערות בצ'אט, ונתראה, כאילו, ונראה איך זה עובד. אז בבקשה. אז אנחנו פה. אוקיי. אז רואים את המצגת? אז ההרצאה מוקלטת, ותשלח יחד עם המצגת לכל מי שנרשם. אם תראו בהערות, בצ'אט, כבר יש את הקישור למצגת להורדה. כלומר, אם אתם רוצים להוריד את המצגת, להשתמש בה בעתיד, עם מצגת עם כל מיני דברים מאוד מאוד יפים בעיניי, אתם מוזמנים לעשות זאת ממש אחרי שתסתיים ההרצאה הזאת, אבל הקישור כבר נמצא. אז תודה שהצטרפתם, ואנחנו הולכים היום לדבר על נושא שנקרא יזמות בחינוך. אני אנסה להגיד שיש כמה דברים שמאפיינים יזמות אפקטיבית בחינוך בכלל ובאופן כללי ביזמות. יש כמה מכשולים לדבר הזה ואנחנו ננסה לתאר אותם, וננסה לעשות את זה בדרך הכי מעניינת והכי יצירתית והכי מרתקת בתוך הנסיבות של ימים מורכבים, ויש לכם הרבה מאוד עיסוקים, ואני רוצה שיהיה לכם מעניין. מאמין שנצליח לעשות את זה. אני רוצה להתחיל בסיפור על בחור בשם ארנסט שקלטון, בחור בריטי, הרפתקן. הרבה מאוד אנשים מחשיבים את המסע המופלא של ארנסט שקלטון, את המסע המופלא ביותר, ההירואי ביותר של אדם בהיסטוריה האנושית. כפי שתראו עוד מעט, יש פה סיפור שהוא נראה בלתי נתפס, לא הגיוני, כאילו כתבתי משהו שלא קרה במציאות, אבל הוא קרה במציאות, ויותר מזה, אתם תכף תראו, יש לו תיעוד, כמו שלא היה תיעוד לשום דבר אחר בתקופה ההיא, תיעוד נדיר, מרתק מאוד מאוד מאוד. אז שקלטון היה אדם שהיה מגלה ארצות, הוא היה שותף לניסיון לכבוש את הקוטב הדרומי, והוא לא הצליח לעשות את זה, לא הצליח להיות הראשון, ובעצם הוא החליט לעשות איזשהו מסע, לנסות לעשות איזשהו מסע, שחוצה ברגל את האנטארקטיקה. בעזרת מזחלות, כלבים, הוא רצה להיות הראשון שמצליח לעבור את האנטארקטיקה, יבש את האנטארקטיקה בחלק הדרומי של כדור הארץ, תכף נראה מפה, לחצות אותה ברגל ולהיות הראשון שעושה את זה. זאת המודעה שהוא פרסם, ארנסט שקלטון, אני אתרגם אותה ככה בצורה חופשית, הוא אמר, דרושים אנשים, למסע מסוכן מאוד, שכר נמוך, קור אימים או קור כלבים, חודשים ארוכים של חשיכה מוחלטת, סכנה בלתי פוסקת, חזרה בשלום בספק, כבוד והכרה במקרה של הצלחה. והוא ניסה לגייס אנשים דרך המודעה הזאת. השאלה שלי אליכם זה לדעתכם כמה אנשים הוא הצליח, תכתבו לי בצ'אט, כמה אנשים לדעתכם פנו למודעה הזאת בכוונה להתמיין,
למסע שהסיכוי לחזור ממנו הוא מאוד מאוד קטן. אז בואו נראה את הצ'אט. דורון כותבת, דורון כותב 15, 0, 5, 1, 10, 100, 10, 10. אוקיי, 10. גרו, זה עשרות, אוקיי. אז 5,000. 5,000 אנשים נהנו להודעה, זה היה ב-1914, במאי 1914. מעל 5,000 אנשים נהנו למודעה, ומתוכם הוא בחר צוות כולל אותו של 28 אנשים. הכוונה שלהם הייתה ללכת מאזור דרום אמריקה, לרדת, להגיע לאזור של אנטארקטיקה, ולחצות את הים. אני שנייה אראה לכם מפה, הסתקה, רק אני יוצא מאשר. אני מראה לכם את גוגל מפ, דקה. אז זה כדור הארץ. זה דרום אמריקה. כל זה היום רחוק, ארצות הברית, מרכז אמריקה ודרום אמריקה. והכוונה שלו, של שקלטון, הייתה לצאת מפה איפשהו, להגיע דרך הים הזה שנקרא ים ודל, יש בו הרבה מאוד קרח, אם אתם רואים פה זה האזור של קרח, בעצם להגיע איפשהו לפה, וללכת עד הקוטב הדרומי, ולחצות חזרה לפה, ולהיות האדם הראשון שעושה את הדבר הזה עם משלחת של אנשים ברגל. זו הייתה התוכנית שלו, ובואו נראה מה קרה. אחד הדברים המדהימים במסע הזה, שנייה אחת הצ'אט, רק גברים, כן, רק גברים, באותה תקופה, נשים, למרות שהיכולות שלהם, מבחינת הקשירות, לעמוד באתגרים מאוד מאוד גדולים, לדעתי עולות על אלה של הגברים, באותה תקופה יצאו רק גברים למשימה, שאלה מצוינת, רק גברים, כן. וזאת, הם יצאו בראשון לאוגוסט 1914, כמה ימים אחרי שהם יצאו, פרצה מלחמת העולם הראשונה. צ'רצ'יל היה שר הספנות הבריטי, ושקלטון בעצם שולח לו מברק ושואל אותו, האם זה בסדר שאני אמשיך, או שאתה רוצה שהאונייה שלי, שקוראים לה אינדיורנס, תשמש לצורך המאמץ המלחמתי, וצ'רצ'יל עונה לו בסגנונו המיוחד, מילה אחת, תמשיכו. מה שאתם עושים חשוב לא פחות מאשר מאמץ המלחמתי. רוח האדם והניסיון לעשות דברים שלא נעשו עד היום, אלה דברים חשובים לא פחות. הם יוצאים, ובכניסה שלהם לאזור של ים ודל, שראיתי לכם אותו מקודם, הם נתקלים בציידי לוויתנים, או באנגלית, ווילרס. אפשר לראות פה תמונה, של ספינת ציידי לוויתנים, עם לוויתנים מתים לידה. והוויילרים אמרו לשקלטון, תקשיב טוב, החורף הזה היה משהו מיוחד, קיצוני בעוצמות שלו, תסתובב, לא תצליח להגיע בכלל לנקודת צליחה של היבשת, האזור יותר מדי מלא קרח, תסתובב ותחזור. שקלטון לא הקשיב להם, ובעצם המשיך במסע שלו. מה שנורא נורא מעניין לגבי המסע שלו, משהו שהוא הופך אותו לעוד יותר מדהים, שלשקלטון הייתה תודעה היסטורית, ולכן הוא הביא איתו צלם, וידאו וסטילס. ובדרך פלא, תזכרו מה עברו המצלמות האלה, כל הצילומים האלה בעצם שרדו והגיעו אלינו. אז מה שאנחנו הולכים לראות עכשיו עוד שנייה אחת בדיוק, אלה סרטים שצולמו בזמן אמת, ב-1914, לפני 106 שנים, על ידי הצוות של שקלטון, ואפשר לראות שם את האנשים, כמו שהם היו במסע הזה, שנמשך הרבה מאוד זמן. אז בואו נראה. One day in late 1914, what was intended as an important Antarctic expedition started to go badly wrong. On this day began a two-year nightmare of hardship, catastrophe, and ultimately, heroism of the highest order.
Ernest Shackleton, a brilliant and charismatic leader, took 27 men on a voyage that would challenge their spirit and their lives. This is the saga of one of the most remarkable survival stories of the century, the voyage of the Endurance. אז כמו שאמרתי, אלה תמונות אותנטיות מהמסע של שקלטון. זאת האנדיורנס, אנדיורנס באנגלית, זה עמידות או נחישות או חוסן, רזיליאנס. והם יצאו למסע שתכננו אותו יותר קצר ונמשך שנתיים, ותכף תראו מה קרה שם. הם עברו את הוויילרים, המשיכו לכיוון ים וודל, על הסיפון 28 אנשים, שקלטון הוא המנהיג של של החבורה. דקה. Ernest Shackleton, a brilliant and charismatic leader, took 27 men on a voyage that would challenge their spirit and their lives. This is the saga of one of the most remarkable survival stories of the century. The voyage of the Endurance. On this early December day in 1914, the ship Endurance is sailing easily through loose pack ice north of Antarctica. The expedition leader, Sir Ernest Shackleton, is an ambitious 40-year-old Anglo-Irishman. He is known for his way of drawing men to him, and for his ability to get out of tight situations. The British expedition plans to sail through the Weddell Sea to the Antarctic. Their goal is to be the first to achieve an overland crossing of the continent. Ernest Shackleton was already a famed explorer. He was a rival of Sir Robert Scott's in the race to reach the South Pole. The situation looks grim, yet the men have an abiding... Okay. הם מתחילים להגיע לכיוון ים וודל, וכמו שאמרו הוויילרים, רואים שהקרח הרבה יותר ממה שהם דמיינו או ציפו או, או תכננו, ובעצם הוא לאט לאט סוגר על האונייה, ומונע מהאונייה לזוז, ובעצם מנסים לחלץ אותה, להזיז אותה אחורה, לנסות למצוא איזשהו דרך אחרת, אבל כמו שתראו מיד, זה לא בדיוק צולח. אני מזכיר עוד פעם למי שיצרף עכשיו, כל התמונות האלה זה תמונות מלפני 106 שנה אותנטיות של המאמצים, זה לא שחזור, אלא פשוט זה צלם שהיה שם יחד איתם. Hitting faith in the one they call the boss. For scientific leadership, give me Scott. For swift and efficient travel, Amundsen. But when you're in a hopeless situation, when there seems no way out, get down on your knees and pray for Shackleton. After more than a month in the pack, Shackleton decides to try to move the 300-ton Endurance manually into open water. For close to 2 days, the crew works with virtually no rest, exhausting themselves battling against the ice. When they are at the point of dropping, Shackleton has his crew push the ship backwards as far as she will go. He intends to ram his way through ice that was up to 18 feet thick. While he stands alone on the deck, the ship valiantly plows to within 400 yards of open water, but can go no farther. On February 24th, 1915, Shackleton gives up trying to free the ship, and the Endurance becomes a winter station. She will נתקעים בקרח, ובעצם מוותרים על הניסיונות להשתחרר מהקרח, והם בעצם מחכים שהחורף ייגמר והקרח יימס, והם יוכלו לחזור למשימה שלהם. ואז יש אתגר. איך מתמודדים עם בידוד? זה נשמע מאוד רלוונטי לימים האלה, איך מתמודדים עם בידוד,
כשאין לך בדיוק לאיפה לצאת יותר מדי, כי הקור בחוץ הוא מינוס 20, 30, 40 ו-50 מעלות מתחת לאפס, ובעצם אין לך מה לעשות, הכל קרח מסביבך, אין שם בעלי חיים גם. ושקלטון, מה שהוא עושה, הוא מפעיל מאוד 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 ברורה, כמו חלק מההורים בתקופה הזאת שלנו, שבשעה 10 או 9 הילדים כבר נכנסים למערכת שעות מאוד מאוד מסודרת, ככה נהג שקלטון. מדובר על ניקיונות שבהם כל אנשי הצוות, כולל הוא בעצמו, מנקים ומקרצפים את הסיפון, זה כולל בישול משותף, קונצרטים, טורניר של כדורגל, כל הדברים האלה, תכף תראו דוגמאות לדבר הזה. בבקשה. Yeah. בבקשה. They still hope that they can eventually complete their mission. The men keep up spirits with games of soccer on the tightly frozen pack, waiting for the ice to open. On board, Shackleton adheres to his deep belief in the importance of strict routine. There's some grumbling about chores, but the boss's authority is rarely questioned. During the night of the third, we heard ice grinding to the eastward. ואז קורה משהו שהם לא ציפו לו. הקרח נמצא בתנועה, ולאט לאט הוא נדחס לצדדים של האונייה, ולאט לאט גם מועך את האונייה, ויוצר בבקיעים חורים, וגם מטה אותה לצד שלה, ומנסים בעצם להציל את האונייה, כי בעצם זה המקום שהם נמצאים בו, זה מקום מוגן, חם יותר, מקום שיש בו את האפשרות לאחסן הרבה מאוד דברים, ובעצם הם לא רוצים לצאת אל הקרח של אנטארקטיקה, אבל תכף תראו מה בדיוק. And in the morning we saw that the young ice was rafted 8 to 10 feet high in places. This was the first moment of the danger that was so greatly to threaten us in later months. I gave orders that accumulations of snow, ice and rubbish alongside the Endurance should be shoveled away. The enormous efforts to relieve the pressure on the ship are hopeless. Even with her 3-foot thick hull, the Endurance is at the mercy of far greater powers than she could ever hope to overcome. Trapped for more than 7 months in the pack ice, they are now 1,200 miles from civilization. The crew has no communications and no hope of outside help. They have only Ernest Shackleton. October 18th, 1915, the Endurance has been trapped for 9 months. A wave of pressure causes the ship to keel over 30 degrees in a matter of seconds. Bent and twisted, she begins to leak dangerously. All hands work ceaselessly throughout an interminable night, pumping and repairing the damage. Even blankets are used to try to contain the leak. At 5 p.m. on October 27th, Shackleton gives the order to abandon ship. Within a few days, the Endurance loses her final struggle. ואז מתחיל המסע המופלא של שקלטון, לא לחצות את אנטארקטיקה ברגל, אלא להציל 28 אנשים שנמצאים על סיפון האונייה, ולהחזיר אותם חזרה הביתה בשלום. הם כבר נמצאים כמעט שנה בחוץ, בבידוד, ובעצם המשימה כרגע היא להחזיר את כולם בשלום. אני שנייה חוזר למפה, ומראה לכם את האתגרים שיש שם. שנייה, צ'אט. לא שומעים טוב אותי? עכשיו שומעים בסדר? שומעים בסדר. בואו נראה שנייה את המפה עוד פעם. הם תקועים איפשהו פה. בתוך ים וודל, זה הים הזה.
זאת אנטארקטיקה, החלק הצפוני של אנטארקטיקה, הם תקועים איפשהו פה, במרכז של ים וודל, והם צריכים להגיע איכשהו למקום שבו הם יכולים למצוא אוכל, בעלי חיים, ואולי מקומות שאפשר להציל אותם בדרך כזאת או אחרת. יש איתם כלבים, מסחלות, ושלוש סירות באורך של 7 מטר, שנועדו למצב של חירום. קורים שני דברים. א', נגמר להם האוכל. נגמר להם האוכל, והם צריכים להתמודד עם הדבר הזה, ומתחילים לצערי לאכול גם את הכלבים, כלבי המסחלת שהיו יחד איתם. ודבר השני, הקרח מתחיל להינמס, ובעצם מוצאים את עצמם, בעצם שאין להם אפשרות ללכת ברגל או עם מסחלות, הם צריכים להיכנס לתוך הים. צריך לזכור שהים באזור הזה, הוא הים הסוער ביותר בכדור הארץ. יש שם סערות טייפון על בסיס יומי, כלומר גלים של 16-17 מטר של גלים, סופות מטורפות. בנוסף לזה, חושך של 20 שעות ביממה, ועננות כזאת שלא מאפשרת לנווט בצורה מאוד מאוד קלה, ובעצם הם יורדים למים עם הסירות שלהם, עם כל הציוד, לוקחים מים מדי פעם מקרחונים שצפים לידם, המליחות של האוקיינוס הופכת אותם לכמעט עיוורים, ובעצם הם עושים איזשהו מהלך שנראה בלתי הגיוני מבחינת ימאות, ומנסים להגיע לאיים האלה שנקראים איי אלפנט. אני שנייה אגיע אליהם, אקח את הבן אדם הזה לפה, ובואו נצלול לאיי אלפנט. זה האונייה שמסתכלת על איי אלפנט. שנייה. אלה איי אלפנט. זה אזור שאין בו בני אדם, אבל יש בו כלבי ים ופינגווינים, דבר שמאפשר לאכול לפחות, ולא למות מרעב. והם יוצאים למסע של 3 ימים. מי שמנווט אותם למקום הזה, זה הנווט של האונייה, שנקרא פרנק ורסלי, אפשר לראות את התמונה פה, ובמשך 3 ימים, עם גלים של 17 מטר, עם המליחות של הים שהופך אותם כמעט לעיוורים, עם אין אפשרות כמעט להיעזר בכוכבים, כי יש שם את העננות, הם מצליחים בדרך לא דרך, אחרי 3 ימים, להגיע לאיי פיל. אבל איי פיל, אלה איים שבעצם אין בהם אף אחד. אף אחד לא מגיע לשם, אף אחד לא מבקר שם, ובעצם להישאר שם, אולי לא ימותו מהר, אבל מי שמכיר, בהיעדר פירות וירקות, אתה מגיע למצב של צפדינה, זה סוג של מוות די נורא, ובעצם מבינים שהם לא יכולים להישאר באיי פיל, ואז הם עושים משהו שחוקרים והרפתקנים, טוענים שהוא בלתי אפשרי. אבל הם עשו אותו, או לפחות ניסו אותו. בוא נראה שנייה, שאני חוזר שנייה לכדור הארץ. אוקיי. אז אני עוזב שנייה את איי פיל, ואני אמרה לכם מה הם תכננו. יש מקום אחד שבו יש בני אדם, תחנה של ציידי לוויתנים, ששם יש מכשירי קשר והכל, ואם אתם רואים פה את המפה, אם זה איי פיל, האזור הזה, שנייה אחת, אני אשתמש פה בציין לייזר, אם יש את איי פיל, הם צריכים לקחת את סירה אחת שלהם, ולשוט מרחק של 1,300 קילומטר לאיי ג'ורג'יה. פה. המרחק הזה, הוא אחד האזורים עם הסערות הכי גדולות, עם הזרמים הכי קשים, צריך לנווט את ה-1,300, זה בערך מרחק מפה ליוון, בסירה של 7 מטר, וכל סטייה מעל 0.2 מעלות בניווט, תביא אותם לאוקיינוס הגדול ולמוות בטוח. ושקלטון מחליט לקחת 6 אנשים, הוא ועוד 5, ובעצם לצאת מאזור איי פיל, ולנסות להגיע עם סירה
שהיא כמו קליפת אגוז, עד ליאי ג'ורג'יה, פה, מסע שהוא, אין אפשרות בכלל להסביר כמה הוא בלתי אפשרי. תכף אנחנו נסביר גם איך כל זה קשור ליזמות וחדשנות, מיד נגיע לזה. ובעצם הם לוקחים את הסירה הזאת, ובואו נראה את הפרידה מהשישה אנשים שיוצאים, גם זה צולם. חשוב להגיד שהפרידה הזאת הייתה פרידה שנקודת המוצא הייתה שיש סיכוי סביר שהם לא יראו אחד את השני כי המסע לא יצליח. Darkness each day is Frank Worsley, Shackleton's brilliant navigator. The temperature was 20 degrees below freezing point. Greenstreet's right foot had got badly frostbitten, but Lee's restored it by holding it in his sweater against his stomach. My eyes began to fail me. I could not see or judge distance properly and found myself falling asleep at the tiller. Yet time in 3 days, they have a meal and a hot drink. Uninhabited Elephant Island is a desolate and dangerous place. They have one forlorn hope, the whaling station on South Georgia Island, 800 miles to the northeast. Shackleton decides to attempt the almost suicidal journey. The night before he leaves, he writes a note to Frank Wild. April the 23rd, 1916, Elephant Island. Dear Sir, in the event of my not surviving the boat journey to South Georgia, you will do your best for the rescue of the party. You are in full command from the time the boat leaves this island. You can convey my love to my people and say I tried my best. Yours sincerely, E.H. Shackleton. The next morning, the 22 men who will be left behind gather on shore. The optimists expect the boss back in a few weeks. Shackleton and five other men face the world's most vicious sea in a 23-foot open boat. Elephant Island, April 24th, 1916. We watched them until they were out of sight, which was not long, for such a tiny boat was soon lost to sight on the great heaving ocean. As she dipped into the trough of each wave, she disappeared completely, sail and all. זה האיש שהיה צריך לנווט את המסע הזה, ואחרי הרבה מאוד זמן בים, לדעתי כשבוע, הם מגיעים לאיי ג'ורג'יה. הם מגיעים לאיי ג'ורג'יה, זה מסע ניווט מטורף, ממש קצת לפני איי ג'ורג'יה, נשבר להם ההגה של הסירה, זה היה מזל, אם זה היה נשבר יום לפני, הם לא היו מגיעים לאיי ג'ורג'יה, הם היו נסחפים בים, אבל הם איכשהו מצליחים להגיע לאיי ג'ורג'יה, אבל בעצם מגיעים לצד המערבי של איי ג'ורג'יה, אבל היישוב של הווילרים נמצא בצד המזרחי של איי ג'ורג'יה, ובאמצע יש רכס הרים בגובה של 2,000 מטר, רכס הרים מאוד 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 מורכב לחצייה. בואו שניה נצלול ליי ג'ורג'יה, ואני אעשה לראות איך נראה את איך נראה רכס הרים הזה. אז אפשר לראות את ההרים, ובעצם הם מגיעים תשושים אחרי איזה 15 יום שהם נמצאים בים. שלושה אנשים לא יכולים להמשיך, ואז שקלטון ועוד שני אנשים יוצאים למסע שבעצם הם מנסים לחצות את ה... כן, נשארו 22 ב-A Elephant ויצאו שישה ל-A ג'ורג'יה, למסע הבלתי אפשרי הזה, איכשהו מצליחים לעשות את המסע הזה ומגיעים ל-A ג'ורג'יה, אבל לצד הלא נכון. עכשיו הם צריכים ברגל, בלי ציוד טיפוס, בלי שום דבר שמאפשר להם, בלי חבל, בלי דברים בסיסיים, שמאפשרים למטפסי הרים לעשות את הדבר הזה, הם בעצם יוצאים למסע לחצות את הקרחונים המטורפים שיש ב-A ג'ורג'יה, בשביל להגיע ליישוב שנמצא בצד השני. הם יוצאים לדרך, ובשביל להבין כמה זה בלתי אפשרי, אני מביא את הסיפור האמיתי, שנייה, של האדם הזה.
כל מה שאני אומר לכם נשמע כאילו לא הגיוני, אבל זה סיפור אמיתי לגמרי. דקה, אני רק אפסיק פה את הרעש. אוקיי. זה האיש, קוראים לו ריינהולד מסנר, הוא הרפתקן איטלקי לדעתי, הוא מטפס הרים מהמפורסמים בעולם. הוא היה הראשון שטיפס את כל פסגות ה-8,000 מטר שקיימים בעולם, הוא הראשון שטיפס פסגה בסגנון אלפיני, הוא הראשון שטיפס לפסגת האפרס ללא בלוני חמצן, הוא הראשון שחצה את מדבר, חצה הראשון ברגל את אנטארקטיקה, וחצה את המדבר הגובי, הקיצר בן אדם, עם קישורים יוצאי דופן. הוא אגדה בקרב מטפסי ערים. ריינהולד ניסה לשחזר את המסע של שקלטון. הוא לקח איתו ציוד, וניסה לשחזר את המסע של לחצות את השרשרת הערים של ג'ורג'יה. הוא בקושי הצליח. שקלטון מספר, שהם הגיעו לאיזשהו נקודה בהר, שבעצם לא הייתה שום דרך לרדת. הם פשוט התחבקו, והתגלגלו ביחד, מחובקים אחד עם השני, ואיכשהו הצליחו להגיע, ובאופן נס, באופן בלתי הגיוני לחלוטין, אחרי שישה יצאו, כן. אחרי שלושה ימים, סליחה, 36 שעות של טיפוס, הם מגיעים לג'ורג'יה הדרומית, ליישוב שיש בג'ורג'יה הדרומית, בחלק המזרחי שלו, ובעצם מגיעים לנקודת מפגש עם אנשים, עם קשר, עם כל הדברים האלה, אבל עדיין יש 22 אנשים ביי פיל. עכשיו, כמה זמן לדעתכם לקח לשקלטון, עד שהוא ארגן, יצא בעצמו, אחרי מסע פיזי כמעט בלתי אפשרי לבן אדם, לעשות דברים בלתי אפשריים, חבול ופצוע כולו, כמה זמן לקח עד שהוא יצא עם משלחת חדשה לחלץ את החבר'ה שלו ביי פיל? כמה ימים, שבועות, חודשים, תכתבו לי שנייה בצ'אט, שככה נראה שאנחנו בכיוון. בואו נראה, מה אתם רואים? 6 שעות, 5 ימים, חודש, יומיים, חודש. אז לפני שאני אגיד לכם את התשובה, אני רוצה שנייה שנראה מי איתנו. תכף אני אגיד לכם את התשובה, אבל בואו נראה עוד תשובות. חודש, שבוע. אני מזכיר לכם שהוא היה פצוע ברמות, מבחינה פיזית. בואו נראה שנייה מי נמצא איתנו. אז תמלו שנייה את הסקר הזה, ככה נראה מי נמצא איתנו, ככה מי יש לנו הכבוד. אנחנו פה 43 אנשים, 42 אנשים. תמלו שנייה את הסקר. גברים, נשים, יהודים, ערבים, דתיים, חילונים. לא דתיים חילונים, לא בודק, סטודנטים, מורים, גננות, הסקר הוא אנונימי, סתם בשביל ככה לראות, לקבל איזשהו טעימה, מי נמצא איתנו ככה ב... אז יש לנו בעיקר נשים, אבל יש גם גברים, תכף אני אגיד כמה, יש פה גם מוסלמי, גם נוצרי, גם דרוזי, סטודנטים, מורים, מנהל בית ספר, אחד, גננת, אין, מדריך ומרצה פדגוגי, ובעלי תפקידים אחרים, בואו תמלו עוד קצת. אוקיי, אז בואו נשתף. אז יש לנו 73% של נשים, 70% יהודים, אבל יש גם מוסלמים, נוצרים, דרוזים, סטודנטים, מורים, מנהל בית ספר, גננת, מרצה, מדריך פדגוגי ואחרים. 3 ימים אחרי שקלטון מגיע לג'ורג'יה, לתחנה שם בג'ורג'יה, הוא יוצא עם משלחת לחלץ את החבר'ה שלו ב-AI פיל, והמשלחת לא מצליחה. בעצם צריך 3 משלחות, כי הים, גם כשאתה בציוד הכי טוב שיש עם אנשים רעננים, הים הוא בלתי אפשרי, אותו ים שהם חצו עם קליפת אגוז במשך 14 יום, צוותים מיומנים של ספינות מצוידות בכל טוב שיש, עם כל הציוד הכי חדיש, עם צוות רענן, לא מצליחות לעשות את זה, ובעצם רק אחרי 4 חודשים, הם מצליחים להגיע ל-AI פיל. ושם הם פוגשים את מי שנשאר בחיים,
ב-EA פיל, והשאלה שלי אליכם, האחרונה להיום, זה כמה לדעתכם שרדו את המסע? כמה אנשים חיים היו ב-EA פיל כשהוא הגיע לשם? אפשרות אחת ששרדו כל השישה שיצאו עם שקלטון ועוד 10 ב-EA פיל, או 5 ו-12, אף אחד לא שרד ושרדו כולם, עוד פעם, זה אנונימי, תכתבו סתם איזשהו תחושות, מה אתם חושבים ששרדו? תכף אני משתף פה בתוצאות. יש פה תשובות שמתחלקות לכל האפשרויות. עוד קצת. מעולה. אז 10 מתוככם כתבו שרק חלק שרדו, ואחד כתב שאף אחד לא שרד, ו9 כתבו שכולם שרדו, והתשובה הנכונה היא שבעצם כולם שרדו. כולם שרדו את המסע המטורף הזה, ובעצם ב-13 באוגוסט, שנתיים אחרי, בעצם שקלטון מגיע ל-EA פיל ופוגש בעצם את כל החברים, את כל ה-22 שנותרו שם, ובעצם כל ה-28 שיצאו למסע, כל ה-28 האלה שרדו את המסע הזה. איך כל זה מתקשר ליזמות וחדשנות? אז יש כמה דרכים איך לחבר את הסיפור של היזמות וחדשנות. א', זה סיפור מדהים של שקלטון. היה לי הזכות להיות בהרצאה בשבוע לימודים בהרווארד, ארצות הברית, וכשניסו לדבר על מנהיגות בהרווארד, הדוגמה שהם הביאו, הם הביאו את הדוגמה של שקלטון. כי באמת זה סיפור יוצא דופן, אפשר לקרוא על זה באינטרנט, אפשר לראות גם סרטונים ביוטיוב. איך כל זה קשור? אז זה קשור בכמה צורות. אחד, תמיד יהיו ויילרים. יש בכל יציאה לאיזושהי יוזמה שאתה הולך לעשות, בכל דבר שאתה חולם לעשות, בכל יבשת שאתה מנסה לחצות בפעם הראשונה, ואת כל אתגר הגדול שלקחת על עצמך ואף אחד לא עשה לפניך, תמיד יהיו ויילרים שיגידו לך, תסתובב, זה לא מתאים, זה בלתי אפשרי, זה גדול עליך, זה לא הזמן, יש דברים יותר דחופים. גם עכשיו, אתם נמצאים בתקופה, יש הרבה מאוד הזדמנויות ויש צורך גם, בדברים גדולים. אבל הרבה מאוד אנשים יגידו לך, תקשיב, עצור שנייה, בוא, אנחנו עכשיו מתעסקים בבידור, מתעסקים עכשיו בקניות, בסגר ביום שני, אנחנו מתעסקים בהמון המון דברים, או למשל, כבר עושים את זה, אתה לא הראשון, עזור, כבר, מישהו כבר נכשל בזה. תמיד יהיו אנשים שיבואו ויגידו, תסתובב. אבל אם היינו מקשיבים לאותם ויילרים שאומרים תסתובב, אז שום דבר גדול ויוצא דופן לא היה קורה בעולם הזה. ואחד הדברים שקשורים ליזמות וחדשנות, מחייבים דבר ראשון, מתסכלים, נכון, בהחלט, חשוב מאוד להיות חסין במידה מסוימת, לא לגמרי, חשוב לשמוע גם קולות שאומרים לך, אתה טועה, אתה לא בדרך הנכונה, אבל להבין שהדרך למימוש של רעיון גדול עובר דרך אנשים שאומרים לך זה בלתי אפשרי ואתה צריך לא להקשיב להם. כשאני חושב על הגדרה של מה זה חדשנות, מה זה יזמות, אני חושב על צמד המילים האלה. שנייה. מישהו פה כותב, פתחי כותב, כותב וכותבת, אלה הקולות שעושים לי טוב ומדרבנים אותי להמשיך. ההגדרה שלי ליזמות וחדשנות היא מגלומניות אופטימית, וזה נשמע רע, אבל אני תכף מנסה להגן למה בחרתי בשתי המילים האלה. למה מגלומני? לא במובן הרע של המילה, אלא במובן הבא. זה בינם שמסוגל לחשוב בענק. אני כתבתי פה בגדול, אבל הייתי צריך לכתוב בענק. זה מישהו שבא ואומר, אני רוצה להציל את העולם. אני רוצה לעשות משהו שהעולם אחריו ייראה אחרת. כלומר, זו פגישה מאוד, תסכימו איתי, מאוד מגלומנית. כן, איינשטיין אומר, אני אומר תודה לכל מי שאמר לי לא, אני את השאר עשיתי בעצמי. תודה רבה, ניצה. אז דבר ראשון, מגלומניות זה יכול לחשוב בענק. איך אני משנה את העולם? 2, לחשוב שאני יכול להצליח איפה שאחרים נכשלו ולא, או לא רואים. כלומר,
המגלומניות היא להגיד, יש פה איזשהו משהו, שהמון מיליונים אנשים שעסקו באותו תחום לפניי, פספסו אותו, ואני לא מפספס אותו. כמובן מגלומני מאוד, אבל זה מה שנדרש, אנשים שעושים משהו גדול, ועושים משהו שלא היה בעבר, ולהאמין שאתה יכול להציל את העולם. כלומר, אין שום ספק ששקלטון היה גם מגלומני, בוא נראה למה אופטימיות. להאמין ששינוי הוא אפשרי, הרבה מאוד אנשים לא מאמינים שאפשר לעשות שינוי, לא מאמינים שאפשר לצאת מהנקודה המאוד קשה, כמו הימים האחרונים שלנו, ימי הקורונה, בלי חל"ת ופיטורים, ולהאמין ששינוי ושיהיה טוב, ושאני יכול להביא את השינוי, צריך להיות אופטימי לדבר הזה, ולהאמין שלמרות הקשיים יהיה מעולה. ומגלומני אופטימי זה בעצם התנאים לדעתי שמאפשרים יזמות. ואז עולה שאלה, ותענו לי שנייה בצ'אט, איזו אוכלוסייה לדעתכם, באופן מובהק, כמעט כולה, היא מגלומנית אופטימית? בואו תגידו לי איזו אוכלוסייה, כמעט כולה, מגלומנית אופטימית, בדיפולט שלה. יכולים לכתוב תשובות, אין פה תשובות לא נכונות. אני רואה שאין תשובות. משיחית, אנשים משיחיים, אוקיי? אבל הם לא בדיוק אפויים לפעמים, האנשים משיחיים. ילדי הגן, איתי, אני מאוד מאוד אוהב את התשובה שלך, כי אני חושב שהיא מאוד מאוד נכונה. ילדים, הם מגלומנים אופטימיים. בואו נראה עוד תשובות. חולמים, בלי סימן שאלה, נכון, ילדים. פעם פגשתי את אלעד כשהוא היה בן 6 או 7, והוא היה עסוק בערבוב של שמפו עם נמלים, עם חול קצת, כל דברים כאלה, אני שואל אותו מה אתה עושה, הוא אומר, אני עושה שיקוי. מה השיקוי שאתה עושה? שיקוי שמחזיר אנשים מתים לחיים. אמנים גם כמאמינים. ילדים הם אנשים שבאמת חושבים שאפשר להציל את העולם. תודה לבת שלי. אפשר להציל את העולם. והאם אנחנו יכולים לעזר באופטימיות המגלומנית שלהם בשביל לעשות את זה? לא סתם בהארי פוטר, הארי פוטר מאוד הגיוני, שבן 17, הוא זה שיציל את העולם מוולדמורט, ולא אנשים מפוברים ומוכשרים ממנו. אז בואו נראה איזה משהו מאוד מאוד יפה, למה זה לא כל כך קורה? למה אנחנו מפספסים את ההישענות ביזמות שלנו על הראש של הילדים? בואו נראה. אז בואו נראה דוגמה למגלומניות אופטימית, הרצאה של קן רובינסון, אחד המרצים המפורסמים בעולם, על חינוך, קטע קצר מאוד, על ילדה שמציירת. I had a great story recently, I love telling it, of a little girl who was in a drawing lesson, she was 6, and she was at the back drawing, and the teacher said, this little girl hardly ever paid attention, and in this drawing lesson she did. And the teacher was fascinated, she went over to her and she said, what are you drawing? And the girl said, I'm drawing a picture of God. And the teacher said, but nobody knows what God looks like. And the girl said, they will in a minute. אז רק תרגום למי שככה פחות נוח לו עם המבטא האנגלי. ילדה שבדרך כלל לא מקשיבה בשיעורים, הייתה מאוד עסוקה בציור, ניגשת לה מורה מופתעת, שואלת אותה, מה את עושה? היא אומרת, אני מציירת. מה את מציירת? אני מציירת את אלוהים. ואז המורה אומרת לה, אבל אף אחד לא יודע איך אלוהים נראה. אז הילדה אומרת, עוד שנייה הם ידעו. זו דוגמה מאוד מאוד יפה שאני מאוד אוהב, של מגלומניות אופטימית של ילדים, שבאופן טבעי בטוחים שהם יכולים באמת לעשות דברים שאף אחד אחר לא יכול. ואז עולה השאלה, למה אנחנו בעצם לא כך נעזרים בילדים בתהליכי יזמות? אנחנו הרבה פעמים אנחנו, כשאני שואל יזמים בחינוך, עם מי התייעצתם, אז הם מתייעצים בדרך כלל למעלה או הצידה. אבל מעט מתייעצים, נגיד, עם הסטודנטים שנמצאים איתם, שהם לא ילדים, אבל הם טיפה יותר צעירים, ויש בהם עדיין את השיריות של מגלומניות אופטימית, ובדרך כלל, ברוב המקרים המוחלט, לא מתייעצים ילדים. לא משתמשים בדבר הזה. אז בואו נראה משהו לגבי ילדים. זה אחד המחקרים, מי שהיה באחת הרצאות הקודמות שלי, הזכרתי אותו, זה אחד המחקרים שהעיפו לי את הראש, בעיניי אחד המחקרים המדהימים ביותר שאני נחשפתי אליו, הוא מלפני המון המון שנים, מ-1968, לפני מעל 40 שנה. הוא אומר ככה, מהנדס בנאסא,
חברת החלל, תעשיית החלל האמריקאית, רצה לעשות איזשהו מבחן שבודק יצירתיות של ילדים, של עובדים. על מנת לגייס אנשים עם ראש פתוח, עם חשיבה מחוץ לקופסה וכו' וכו' וכו', הוא בנה מבחן שבודק יצירתיות, חשיבה מחוץ לקופסה, ו-280 אלף מבוגרים עשו אותו, ורק 2% מצליחים לעבור אותו מהמבוגרים. כלומר, אם אנחנו עוברים את העין עושים, אנחנו 40 אנשים פה בכיתה, אם אנחנו היינו רוצים לעבור אותו, אולי אחד היה מצליח את המבחן הזה, וכל ה-37 אחרים היו נכשלים בו. אבל עניין אותו לראות איך ילדים מגיבים למבחן הזה, ואז הוא עשה מבחן עם ילדים בני 5. אותו מבחן שהוא עשה למבוגרים, ולהפתעתו הוא גילה ש-98% מהילדים מצליחים לפתור את המבחן. כלומר, בגיל 5, במבחן חשיבה מחוץ לקופסה, 98% מהילדים, ילדים רגילים, לא איזה ילדים מחוננים או משהו כזה, 95% מהילדים עברו את המבחן. ואז הוא אמר, אני רוצה לחזור לאותם ילדים, 5 שנים אחרי. אותם ילדים שעברו ב-98%, בוא נראה מה קורה איתם 5 שנים אחרי. ומה שקורה איתם 5 שנים אחרי, שרק 30% עוברים את המבחן, בגיל 10. ואז הוא חוזר לאותם ילדים בדיוק, אחרי 5 שנים, הוא מגלה שרק 12% עוברים את המבחן. ובמבוגרים, כמו שאמרתי, זה 2%. מה המשמעות של זה? המשמעות של זה, שמשהו בתהליך החינוך שאנחנו מעבירים את הילדים, גורם להם שבילדי הגן יש 98% של יצירתיות החשיבה מחוץ לקופסה, ואחרי 12 שנים במערכת החינוך, הם מגיעים למצב של 12% ואחרי זה 2%. למה זה קורה? בואו נראה מה הערה פה בצ'אט. אני מעריכה שהיו להם מאפיינים מסוימים לילדים האלה, יכול להיות, אבל עדיין אני חושב שיש פה איזו אמירה מאוד מעניינת. יש בעצם שני סוגים של חשיבה. חשיבה מתבדרת וחשיבה מתכנסת. חשיבה מתבדרת היא חשיבה שמחפשת הרבה פתרונות. אין תשובה אחת נכונה. יש הרבה תשובות, יש הסתעפויות, יש אפשרות למצוא דברים שהם לא בדיוק תכננו שזאת תהיה התשובה, אבל בעצם זאת התשובה. החשיבה מתכנסת מחפשת תשובה אחת בלבד ואין בלתה. בריבוע אינטליגנציות של גרטנר, הוא דיבר על 8 אינטליגנציות, אחרי זה הוסיפו, הורידו. 2 מתוכם הן קלאסיות חשיבות שמודדות חשיבה מתכנסת, חשיבה מתמטית ומילולית. 2 + 2 = 4. אין הרבה תשובות ל-2 + 2. אין הרבה תשובות לכמה זה 5x = 10. אין הרבה תשובות להאם אומרים 3 כיסאות או 3 כיסאות. יש תשובה אחת, כלומר, האינטליגנציות שמקדשים אותם ב-90% מהזמן בתוך בתי הספר, הם אינטליגנציות שבאות ומנסות לצמצם את החשיבה המתבדרת. וזה מצליח נהדר. 86 שאלות נשאלות בשיעור של 45 דקות. המורה שואל 86 שאלות, הזמן שהוא מחכה לתשובה זה 1.2 שניות, מה שזה גורם לילדים, זה טמטומיזציה הולכת וגוברת לאורך שנים על גבי שנים, כי בעצם שואלים אותך, 86 כפול 6 שעות ביום, כפול 5 ימים בשבוע, כפול 30 שבועות בשנה, כפול 12 שנים, אתה רגיל לא לחשוב, אתה רגיל לחשוב שיש תשובה אחת, שזה מה שהמורה יודעת, אין שאלות אותנטיות, יודעת את התשובה, והתהליך הזה הוא תהליך מאוד מאוד יעיל. ובעצם, אי-יצירתיות הוא תהליך נרכש. אנחנו גורמים לילדים, המגלומנים והאופטימיים של גן הילדים, יש פה גננת אחת או גנן אחד, אנחנו גורמים לילדים המדהימים האלה בעצם להיות חסרי יצירתיות, אבל מעולים, ולתת תשובה אחת נכונה, לשאלה שיש לה רק תשובה אחת נכונה, ובעצם זה מה שקורה לאורך השנים. אז אני מנסה להגיד בהתחלה, כי אנחנו כולנו אנשי חינוך, אנחנו אנשים, שנייה, שואלים אותי פה שאלות. שמחים להיות כאן. אני מאוד מאוד צחי שמח שיש פה גננות וגננים, אני יותר ויותר אגב, ככל שאני יותר עוסק בחינוך, למרות שתמכתי בעל יסודי, אני יותר ויותר חושב שהפתרונות להרבה מאוד דברים נמצאים בגיל הגן. גם יש ציטטה מפורסמת שאומרת שכל מה שלמדתי, למדתי בגן המשחקים או בארגז החול בגן, ואני יותר ויותר מבין שהלב שלי הולך לשם. אז אני רוצה
לנסות להבין ידי טבע דמוקרטי, כן. מה הילדים מבינים? הרבה מאוד פעמים ששואלים את המבוגרים, למה לא התייעץ עם ילדים, אז הם אומרים, מה הילדים מבינים עכשיו לגבי, נגיד עכשיו הסיפור של הקורונה, עכשיו הסיפור של מכונות ההנשמה, עכשיו הסיפור של כל מיני אתגרים, של מה עושים עם, עם חלוקת מזון בתקופה. אז אם אני אשאל את עכשיו, את, בלי קשר לפוליטיקה, את ביבי ואת ליצמן ואת בנט ואת כל האנשים שעוסקים, עובדים נורא קשה, אם התייעצו עם ילדים, רוב הסיכויים שהם יגידו מה הילדים מבינים בכלל, ולדעתי הם טועים, ונכון, אני מסכים מרים שהבית ספר גורם לסירוס של החשיבה היצירתית, אז מה הילדים מבינים בכלל? אז בואו נראה שנייה משהו שמי שכבר היה בהרצאה הקודמת שמע את זה, אבל זה קצר וזה יפה. זה ספר שאני מאוד מאוד אוהב שנקרא טרמפ על מטאטא של ג'וליה דונלדסון, הוא מספר על מחשפה שטס על מטאטא, יש לה חתול, יש לה כובע, יש לה סרט, יש לה שרבית, וכל פעם משהו נופל לה, היא קצת קלאמזי כזאת, היא כל פעם לא משהו נופל לה מה... ועד כשהיא יורדת לחפש אותו, היא לא מוצאת, אבל מישהו בא לעזרתה. פעם זה כלב, פעם זה עורב ירוק, ופעם זה צפרדע, והם מוצאים עבורה את מה שעבד, ואז הם מבקשים ממנה להצטרף לטרמפ על מטאטא, והיא מסכימה. וככה מצטרף לחתול הכלב, אחרי זה מצטרף העורב, אחרי זה מצטרף את הצפרדע, עד שהמטאטה נשבר. מהעומס, המטאטה נשבר, וכשהמטאטה נשבר, קורם עוד משהו די מצער, מגיע דרקון שרוצה לאכול את המחשפה לארוחה. ואז נוצר מצב די נורא, שבעצם הטרמפיסטים נופלים תוך ביצה, והדרקון רוצה לאכול את המחשפה לארוחה, אבל אז מן הביצה התרוממה מפלצת מפחידה, זה כל הטרמפיסטים שבעצם מטפסים זה על גבול זה, ובחסות הבוץ הופכים להיות מין סוג של מפלצת מפחידה, והדרקון נבהל, המפלצת הזאת הוא בורח, והחיים של המחשפה ניצלים. אני לימדתי את הסיפור הזה, כשהייתי מנהל בית ספר דמוקרטי, היה לי בית ספר שבעצם היו בו שלושה גני ילדים, גן טרום, ושני גני טרום חובה וחובה ביחד, ועוד כיתות א' עד י' ב', כלומר קמפוס, שיש בו את כל הגילאים, מטרום, מגיל 3 עד גיל 18. והיה לי חשוב לפגוש את כל הילדים ולהעביר להם, ללמד כאילו בכל הגילאים, ובגילאי הגן החלטתי שאני מלמד סיפורים שקשורים לחברות. וכששאלתי את הילדים, אז מה המוסר הסקל של הסיפור הזה? ציפיתי לקבל את התשובות הבנאליות. עכשיו, הקראתי את הסיפור הזה מאות פעמים לילדים שלי, ואני בעצמי מורה לי ספרות, חוקר, כאילו, אני בסדר בספרות, זה גם תחום העיסוק שלי, ואני מצפה שיגידו, עוזרתי למישהו, הוא יחזיר לי טובה בעתיד, או חלשים שמתחברים ביחד, אז הם חזקים, וכו' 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 לסולידריות. ואז ילדה אחת, קטנה וחמודה, אומרת לי, תקשיב, אבל הדרקון בכלל לא רצה לאכול את המחשפה. אני אומר לה, אבל תקשיבי, ילדה, תסתכלי גם בספר, הוא גם אומר, אני רוצה לאכול את המחשפה לארוחה. היא אומרת, לא, הוא רוצה להצטרף גם למטאטא. וזה, לא שומעים אותי? שומעים אותי או לא? קטוע? אני מתנצל. אני אנסה לשפר. שומעים, אוקיי. אני אנסה לשפר. שנייה. לפעמים זה, יש גליצ'ים כאלה, אז שומעים פחות טוב, שומעים טוב, אוקיי. ואז היא אומרת ככה, הדרקון רוצה להצטרף למטאטא, וזה גאוני. לא חשבתי זה, אבל ברגע שהיא אמרה את זה, אני לא יכול לקרוא את הסיפור הזה אחרת. ברור, מה קורה בגן כשילד עכשיו, יש פה גננות וגננים וצוות, מה קורה בגן כשעכשיו יש ילד שלא מקבלים אותו לחבורה? חבורה מכינה מגדל של קוביות, אבל יש ילד אחד שלא מוכנים שהוא יהיה בחבורה. מה הוא עושה בדרך כלל? מרביץ, יורק אש, מפרק, הורס. ברור, אבל מה הוא באמת באמת רוצה? צודקת הילדה שאומרת, מה שהוא באמת באמת רוצה, זה להצטרף לחבורה. ובעצם, היכולת של ילדים לראות מחוץ לקופסה, למעשה מאפשרת להם להגיד את התשובה הבאה. איך קוראים לה מחשפה? אבל מי שיקרא את הסיפור הזה עוד פעם, ממליץ מאוד לקרוא אותו, זה אחד הספרים האהובים עליי, גם נורא כיף להקריא אותו, יש לו קצב כזה, מאוד חכמה הילדה הזאת,
אז אחד הילדים שקראתי לו את זה, הוא אמר, אני יודע איך קוראים למכשפה, ואמרתי לו, אין, לא כתוב בשום מקום איך קוראים למכשפה. אז הוא אמר, בטח שאני יודע, קוראים לה טרמפ. תסתכל רק איך קוראים לספר, טרמפ, על מטאטא. קוראים לה טרמפ. וזה גאוני גם כן, ובעצם הגאונות הזאת של ילדים, אנחנו מפספסים אותה הרבה מאוד פעמים ביזמות. עכשיו, הרבה מאוד פעמים הרצאות על יזמות תראו ביוטיוב, לא תשמעו את זה, התייעצו עם ילדים. ואני דווקא חושב שבטח בחינוך, היכולת להשתמש בראש של ילדים, שעוד לא הרסנו אותו, בעיקר ילדים צעירים, הוא מאוד מאוד חשוב. יש פה אתר שנקרא ילדים התסריטאים הטובים בעולם, תפת עליה, לא תמות מהקורונה, כי היא צובעת השיער, אז לא ידעו שהיא סקנה. אז זה אחד הציטוטים של אחד הילדים. מה קורה כשמחברים בין ילדים לבין תשוקה לעשייה? וזה משהו שאנחנו פספסים בענק. בואי נראה לך מה זה פסק. רגע, שנייה פסק. עוד דבר כאלה שקורה בחיור מרפסת. יש פה, הופה, יש פה מישהו שעושה רע, סליחה, אני משתיק. סליחה. מה קורה כשמחברים בין ילדים לבין תשוקה? אנחנו לא רק הורגים את היצירתיות של ילדים בבתי הספר, אנחנו גם הורגים את התשוקה שלהם. אנחנו מחבים אותם. ממגלומנים אופטימיים הופכים להיות צייטנים שעושים רק מה שאומרים להם. אבל תראו, אותם ילדים, מה קורה כשמאפשרים להם לחלום, להיות מגלומנים אופטימיים. שימו לב מה קורה להם, גם סטודנטים. זה מה שקורה. זה כשעוד הצופים עוד פעלו כמו שפעם היו פועלים, זה מורכב מסנדות, זה ענק, ומאלבדים כאלה, בשביל לעשות את הדבר הזה, הם קודם כל בונים דגם, הם מקבלים אישור של מהנדס, מבחינת בטיחות, אומר פה, ניצה אומר את זה לביבות של צ'רניחובסקי, סניף שבט צ'רניחובסקי, אוקיי, יש מצב, אני לא מכיר. לא, לביבות של צ'רניחובסקי, הוא מתאר שם מהר מה קורה בבתי ספר, איך שהופכים אותם ילדים מהבצק לאיגונים נכון, נכון, בפואמה או בשיר של צ'רניחובסקי. כן, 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 את צודקת, את צודקת, אני מתנצל, לא עשיתי את החיבור הנכון. בואו נראה עוד דוגמה לדבר המדהים הזה של ילדים ותשוקה, זה מסנדות, זה מטורף. ילדים עובדים על זה שבועות. איפה זה בבתי הספר שלנו? איפה אנחנו נותנים לילדים את הבמה לעשות דברים שיש בהם תשוקה, יצירתיות, התלהבות? איפה אנחנו מאבדים את הדבר הזה? ואיך אנחנו לא מנצלים אותו בשביל להציל את העולם? זאת השאלה. שבט צהלה, שנת 2005, תודה רבה לצחי. אבל יש את זה בכל השבטים, דברים מדהימים, באמת יוצאי דופן. האם ילדים יכולים לקדם דברים רציניים? אז את התמונה הזאת, ההרצאה הזאת היא כבר בת שנתיים או שנה וחצי בערך. לפני שנה וחצי, כשהראיתי את גרטה, אף אחד לא ידע מי זאת. לפני שנה וחצי, אף אחד לא היה לו מושג. הייתי בין הראשונים ככה, שפתאום שמתי לב שיש איזו ילדה שעושה את ה... עושה בעצם הפגנות ביום שישי ליד הפרלמנט של שוודיה, אחרי זה הילדים הצטרפו אליה, ואחרי זה בעוד ארצות. היום אין מישהו שלא מכיר את גרטה טונברג. שימו לב מה היא אומרת. היא אומרת משהו נורא נורא יפה. היא אומרת, כאשר מתחילים לפעול, תקווה נמצאת בכל מקום. אז במקום לחפש את התקווה, חפשו את הפעולה, ואז התקווה תגיע יחד איתה. שזה משפט מדהים, נורא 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 יפה. אנחנו מחפשים תקווה שתגרום לנו לפעול, אבל היא אומרת, בוא תפעלו, והתקווה תגיע יחד איתה. וזה חוכמה... אוקיי, ניצה אומרת פה איזשהו משהו פוליטי. אז זאת גרטה. זה חוצה מפלגות, גיל, זה חוצה מפלגות. כן, כן, פוליטי במובן הריאל פוליטיק, לא הפוליטי המפלגתי. כאילו, משהו... משהו שאת צודקת במידה מסוימת. מסכים לגבי הקושי של המורים מתמודדים עם צירתיות ומתלהבות. מלאלה כתבה, קיבלה פרס נובל לשלום בגיל 17, כתבה פוסטים לבי-בי-סי מגיל 12. בעצם סיפרה על הסיפור של אל-קאידה מגוף ראשון, גם ירו בה בראש, רצו להרוג אותה, כי הפרסומים שלה עשו נזק לאל-קאידה. ילדה בת 12 וקיבלה פרס נובל לפני 3 שנים או שנתיים.
בן גוריון בגיל מאוד צעיר עשה דברים מאוד מאוד יפים ברוסיה לגבי החדרת השפה העברית וכו' וכו'. חשוב לזכור שאנשים מבוגרים בעצם שואפים לשני דברים מנוגדים. מצד אחד הם רוצים, גם בתקופה הזאת, ודאות ושליטה, שלווה שנובעת משליטה בעניינים. ומצד שני, יש אנשים שרוצים דווקא אי-ודאות והרפתקנות. אנשים יזמים, זה אנשים שלא יכולים לצאת מהסיפור של ודאות ושלווה. זה לא מצליח. אי אפשר לעשות משהו ביזמות ממקום של ודאות ושלווה. אפשר לעשות את זה רק ממקום של אי-ודאות, סיכון, סיכון עצמי, סיכון משאבים, סיכון של הרשם שלי, של המוניטין שלי, ואיזשהו סוג של הרפתקנות. עכשיו, כולנו נמצאים על המתח הזה. כולנו, בלי קשר לקורונה, בלי קשר למצב היום, נמצאים במתח הזה שבין ודאות ושלווה, יש אנשים שיותר אוהבים את ה... תן לי מקום עבודה, אני אהיה בו 40 שנה, אני לא יעזוב אותו, אני אהיה במצב שאני יודע בדיוק מה אני הולך לעשות עוד שנה, שנתיים, חמש ועשר שנים, מה מסלול הקידום שלי הסביר. יש אנשים שצריכים כל כמה שנים לקחת את הפקלאות ולעבור למקום אחר, שיוצאים למסע של שנה בעולם, גם עם המשפחה, עם הילדים, אנחנו עשינו את זה לפני 4 שנים, יצאנו חצי שנה למזרח, יזם לא יכול להיות שייך, עכשיו ילדים בגדול, הדיפולט שלהם, רובם, יש ילדים גם מאוד זהירים ומחושבים, אבל בגדול, ילדים הם מופת של יכולת להיות באי-ודאות והרפתקנות, ואנחנו צריכים את הדבר הזה של יזמות. 5 כללים ליזמות טובה. אנחנו לקראת הסוף, יש לנו עוד חצי שעה, תודה לכל מי שנמצא איתנו, אני נותן את 5 כללים האלה. 1, תחשבו בגדול. 1, הדברים הכי בעיניי בעייתיים בסיפור הזה של יזמות, שאנחנו עושים דברים קטנים. יש להם חשיבות גם לדברים קטנים, אבל אנחנו לא מספיק חושבים במושגים של איך אני משנה את העולם, איך אני משנה את החינוך בישראל, איך אני עושה משהו שהוא באמת אחריו, יש איזשהו משהו שמשפיע על אלפים ועל עשרות אלפים. והרבה פעמים אתם רואים יזמות שהיא נורא נורא לוקלית, היא נורא נורא קטנה, ומוטת ההשפעה שלה היא מאוד מאוד מצומצמת וכמעט בלתי קיימת. אתן דוגמה לדבר כזה, לדבר הבא. ובחדר יש אור, זה כרגע לא אני או אני בשחור, זה נמשך כמעט שבוע או כבר כמה ימים, אם תשאל אותי מדוע זה עמוק בפנים. תתגבר, תתגבר, כך אומר לי הכל, להתפגע וליפול כל אחד יכול, כולנו מותר להיות חלשים, רק לא לאטום אוזניים, לא לעצום עיניים, לא לעצום ידיים גם בימים קשים. אפילו בימים קשים, לא אפילו בימים קשים. אוקיי, אז, זה קליפ א' שעוזר מאוד לראות לאיזה דור אתה שייך. אני מכיר רק את אדם ואת ארקדי דוכין. כל מי שמכיר אנשים אחרים, למשל את הזאת שפה נמצאת, סימן שהוא מתחת לגיל 30. זה משעשע. אבל בעצם יש פה משהו נורא נורא מעניין. בעצם במשך הרבה מאוד שנים, הבתי ספר ניסו לעשות טיפול בסיפור של בולינג, של, אומרים לי פה את השמות, של הילדים, אגם, עתירה בהם, יפה. אניצה, את מכירה את אגם? בורבוט, יפה, אני לא הכרתי. ניצה היא בת 30 גם כן. ככה.
ניתק לי איכות מחשבה. דקה, יש פה עוד הערות. כן, ניתן מהר, נכון. הרבה מאוד שנים השקיעו כסף רב בפתרונות לוקליים, לבעיית הבריונות ברשת, בעיית החרמות בקשת ברשת, הפדופיליה ברשת, הרבה מאוד סכנות ברשת, והשקיעו בזה פלימית, כלומר, כל בית ספר בא ועשה, הזמין מרצה, ועשה אמנה לטיפול באלימות ברשת, וכו' וכו' וכו', סרטונים, יוטיובים, כל דברים כאלה, כל הדבר הזה הוא מקסים, הוא נפלא, הוא נהדר, הוא מאוד מאוד לא אפקטיבי. ואז מישהו החליט לעשות מעשה של חשיבה בגדול, הוא אמר, למה לא להקים משהו לאומי? ניקח עכשיו חדר שנמצא באיירפורט סיטי באזור ליד נתב"ג, ובעצם נשים שם גם אנשי רווחה, גם אנשי סייבר, גם אנשי שיטור, משטרה, גם יועצות פסיכולוגים, גם אנשי חינוך, גם אנשי, לא יודע מה. ועכשיו יש מוקד שנקרא 105, עכשיו הילד שלי קיבל איזשהו משהו באינטרנט, או בולינג, או בריונות, או פדופיליה, או חרם, אני מתקשר ל-105, באותו חדר הם מתחילים לייצר אירוע, הם ישר מאתרים את המקור של הפדופיל הזה, ושולחים ניידת באותו רגע שתעצור אותו, במקביל מוחקים את כל מה שאפשר למחוק מהרשת כדי להגן על הילד שלי. דבר שלישי, יוצרים מערך תמיכה לאותו ילד ולמשפחה שלו ולבית ספר שלו, יוצרים קשר עם משרד החינוך. כל הדבר הזה נמצא בחדר אחד, פעיל 24 שעות ביממה, נקרא 105, והוא זמין לכל אחד ואחד, בחינם. ופתאום מישהו יזם משהו שמה שמאפיין אותו זה חשיבה בגדול. ולטענתי, הדבר שהכי חסר בעבודה ביזמות, זה החשיבה האובר-לוקלית. אל תקשיב למי שאומר, בשביל מה לך זה לא יצליח, לא ישינו התנאים, אתה פולש לתחום שלא שייך לך. כל הסיפור של הווילרים, שדיברנו על שקלטון, אחד האתגרים הגדולים בכל יזמות, זה המון המון אנשים שאומרים לך, המון המון לא. אני הייתי שותף לכמה המהלכים של יזמות, חלקם הצליחו, חלקם מדשדשים. בכולם היו אנשים שאמרו, גיל, חבל, לא תצליח, אין מה לעשות, תעשה דברים אחרים, יום טוב. אתה לעולם לא תוכל לחצות את האוקיינוס, עד שיהיה לך את האומץ לאבד את מראי החוף. זה קולומבוס אמר, וקולומבוס אמר משהו מאוד מאוד עמוק, וזה קשור לנושא של הרפתקנות. תודה, קרמית. מה המשמעות של זה? יש ספר ילדים שבעיניי הוא הספר ילדים שהכי השפיע על חיי, ונקרא אם יוצאים מגיעים מקומות נפלאים של דוקטור סוס. השם המקורי שלו, זה באנגלית, זה All the places you'll go, כלומר, הו המקומות שתגיע אליהם. אבל התרגום בעברית הוא בעיניי יותר מוצלח מהמקור. הוא בעצם אומר איזשהו התניה. הוא אומר, אם יוצאים, מגיעים למקומות נפלאים, כלומר, התנאי בשביל להגיע למקומות נפלאים הוא היציאה מהמקום הבטוח, הוא היציאה מהמקום שהוא נוח לך, מהיציבות. אתה חייב לוותר על מראי החוף בשביל להגיע אל מקום שהוא לא ידוע. והדבר הזה של, נכון, טעות זה דבר מאוד מאוד חשוב, נדבר על זה, הערך של לצאת לדרך, למרות שאתה לא יודע לאן תגיע. תחשבו על קולומבוס שניסה לחצות את העולם, היו אנשים, ויש כמה אנשים היום שאומרים, שהעולם שטוח, ואמרו לקולומבוס, תקשיב, אתה תגיע לאיזשהו מקום, או שטיפול, האונייה שלך טיפול ותתפוצץ ותתרסק, או שיש שם איזה מפלצת שתבוא ותאכל אותך. לכן אין לך מה ללכת לשם, אף אחד גם לא עשה את זה אף פעם. אבל אם לא תוותר על מראי החוף, לא תצליח לעשות את הדבר הזה לעולם. טעות, אומץ, נכון? אנחנו נדבר על טעויות עוד שנייה אחת. אאמן בסיפורים. אני, היה לי הזכות להיות שותף להקמה של כפר נוער, לנוער בסיכון בקצה הרצף, שנקרא כפר הנוער נירים. לנוער של חסות, כפר נוער של חסות הנוער, נוער עם תיקים פליליים או צו הרחקה מהבית. ובעצם, עד הקמה של נירים ב-2003, האוכלוסייה הזאת של חסות הנוער, פחות מ-10% עשו בגרות מלאה, פחות מ-10%. המוסדות המקבילים של חסות הנוער זה מצפה ים, נווה חורש, גילעם, מסילה, מלכישוע,
פחות מ-10% באותם שנים עשו בגרות, ופחות מ-50% התגייסו לצה"ל, בעיקר שהתגייסו לחוות השומר ולמחווה אלון. ואני רציתי להקים את הכפר יחד עם צוות מעולה שהיה יחד איתנו, ובבית ספר, כשהייתי מנהל בית ספר, חשבתי שכל הילדים יכולים לעשות בגרות. למה חשבתי את זה? היה לי חבר, יש לי חבר, קוראים לו אביב קינן, חלקכם מכירים אותו, ראש מנהל חינוך בירושלים, עובד מאוד קשה בכלל וגם בימים האלה. ואביב, עבדנו ביחד בברנקו וייס לפני ב-2000, ואביב סיפר לי שעובד בלימודיה של הילד ישלום או משהו כזה, ושמה כל ילד שמגיע, לא משנה מה המצב שלו, לא משנה אם הוא נאן-רידרס, לא משנה נאן-רידר, לא משנה אם הוא לא יודע לוח הכפל, לא יודע אם הוא לא יודע לכתוב בלי שגיאות כתיב, כל ילד יכול לעשות בגרות. הוא סיפר לי את הסיפור הזה, ולמרות שלא התנסיתי בזה אף פעם, ולמרות שלא עשיתי זה אף פעם בעצמי, ולא היה לי הרבה ניסיון, האמנתי לסיפור של אביב. ידעתי שהוא צודק, וידעתי שכל ילד יכול לעשות בגרות מלאה, בגלל שאביב סיפר לי סיפור ואני האמנתי לו. צריך להאמין בסיפורים של לעשות דברים בלתי אפשריים. גם אני אספר לכם עכשיו סיפור, ואני מזמין אתכם להאמין לסיפור הזה. בואו נראה קטע אחד היפים, אולי, בספרות שקראתי על הסיפור הזה, זה בהיידי בת הערים, זה נכתב ב-1888. כל פעם שאני מקריא את זה, אני מצטמרר, תכתרו בעמוד הבא. היידי לא מצליחה לקרוא, והיא מגיעה לסבתא בהמבורג או משהו כזה, וברנקו וייס, מרים, תודה. היא מגיעה, היידי, לסבתא בפרנקפורט או משהו כזה, והיא פוגשת סבתא, סבתא לא מכירה, זה לא סבתא שלה, סבתא שלה ילדה על כיסא גלגלים, והסבתא לא מכירה אותה. היא לא קראה אבחון שלה, היא לא בדקה את הלקויות למידה שלה, היא לא עשתה שום דבר, היא לא עשתה מבחן קריאה או בדיקת... וזה השיח שיש ביניהם. מכירה אותה יום אחד. לקרוא זה קשה מדי, אמרה היידי. מי אמר לך שאי אפשר ללמוד לקרוא שעל הסבתא? פטר אמר לי. הוא יודע כי הוא כבר ניסה הרבה פעמים ולא הצליח. הוא אמר לי שזה קשה מדי ובלתי אפשרי לגמרי. פטר זה מין ילד בסיכון כזה, נמצא בערים עם העיזים, והוא לא הצליח לקרוא, והוא סיפר סיפור להיידי, והיא האמינה לסיפור שלו. אי אפשר, הוא אמר לה, והיא האמינה שאי אפשר. היידי קרא גברת סבתא, עכשיו תקשיבי טוב. עד עכשיו לא הצלחתי ללמוד לקרוא, כי פטר אמר שבכלל אפשר ללמוד לקרוא, כלומר, האמנת לסיפור שלו. עכשיו תאמין לסיפור שלי ולא של פטר. ואני אומר לך בביטחון גמור שאת יכולה ומסוגלת ללמוד לקרוא, ואחרי זמן קצר מאוד תוכלי לקרוא כמו כל הילדים. עכשיו רק להגיד בסוגריים, המורה שיש לה הוא מורה גרוע. מי שיקרא את הספר יראה, הוא מורה גרוע, הוא לא מורה טוב. אבל היידי מצליחה די מהר לקרוא, כי היא שינתה את הדיסקט לסיפור של המסוגלות לקרוא, שקשורה לאמונה, לסיפור, איזה סיפור היא מאמינה. ואז היא חוזרת להרים, והיא פוגשת את פטר. ואז תראו את הקטע המצמרר הבא. זה קטע שאני, כל פעם שאני קורא אותו, אני... סמרות לי השערות. סליחה שאני קצת רגשן, זה בגיל 48 זה קורה. עכשיו אתה מוכרח ללמוד לקרוא, הכריזה היידי. אני לא יכול, נהם פטר. אף אחד לא יאמין לך, וגם אני לא מאמינה, אמרה היידי בפיתחון. אפילו גברת סבתא בפרנקפורט ידעה שזה לא נכון. כל אחד יכול ללמוד לקרוא. ככה אמרה לי גברת סבתא. אין אחד שלא יכול, ככה היא אמרה. עכשיו, זה לא מה שסבתא אמרה. מה שסבתא אמרה, מי שזוכר, זה את. את יכולה, מסוגלת ללמוד לקרוא. אבל מה עושה היידי? היא מגלומנית אופטימית. היא לא חושבת שרק היא יכולה ללמוד לקרוא, היא מאמינה שכולם יכולים ללמוד לקרוא, היא מאמינה בסיפור הזה, והיא באה עם זה לפטר ואומרת לו, אין דבר כזה שילד לא יכול ללמוד לקרוא. תאמין לי, תקח את הסיפור שלי. ובאמת, מי שיקרא את הספר, היא עושה לו מרכז למידה, היא עושה לו שגרה מאוד מאוד אינטנסיבית של לימודים, אחרי הצהריים, ואחרי זמן קצר הוא לומד לקרוא. הסיפור הוא ביכולת שלנו להאמין בסיפורים. יזמות היא קשורה לאנשים חולמים שמאמינים בסיפורים בלתי אפשריים שהם אפשריים. לא, אי אפשר לעשות משהו גדול אם אתה לא מאמין בסיפורים ומאמין לסיפורים, ומאמין שאתה יכול גם כן לייצר סיטואציה כזאת בעתיד. זה מה שקשור לטעויות ולכישלונות. יש קטע בדוקטור סוס שלפעמים אתה לא. הרבה פעמים בעבודה של יזמות אתה נכשל. אתה נופל, אתה לא מצליח, אתה נתקע, אתה מקבל, אתה הולך שלושה צעדים אחורה,
אתה הולך, כמו במונופול, אתה הולך לכלא, פעם אחרי פעם אחרי פעם. יש פה קטע מאוד מאוד יפה, של האיש הבא, שנייה, האיש הבא זה דוקטור, זה לא דוקטור, זה אדון מה, הוא היזם והמייסד של אלי בבא, אלי בבא זה אמזון כזה של סין, זה החברת שליחויות, כימונות באינטרנט הגדולה בעולם, או אחת הגדולות בעולם, בוא נראה מה הוא אומר על כישלונות. I have a lot of fear. I feel for funny things that I failed a key primary school test for 2 times, and I failed 3 times for the middle school, middle schools. You know, for 3 years I tried to fill in the universities. So I applied jobs for 30 times, got rejected. I went for a police, they said, no, you're not good. I went to even the KFC. When KFC came to China, come to my city, 24 people went for the job. 23 people accepted. I was the only guy. And we went for police. 5 people, 4 of them accepted. I was the only guy that I received it. So for me, being turned down, rejected. Oh, by the way, I told you that I applied for Harvard for 10 times rejected. I know if you reject, I just don't want to say that. You're sorry now. I think we have to get used to it. We're not that good. Even today, we still have a lot of people reject us. I don't think in this world there are a lot of people be rejected more than 30 times. If we, you know, the only thing we never give up, the only thing like we're like a Forrest Gump, we keep on fighting. We keep on changing ourselves. We don't complain. Whether you were successful or not successful, I find that one people, when they finish the job, if they make a mistake, if they fail, if they always complain the others, this guy will never come back. If the guy only check himself, yeah, something wrong with me here, something wrong with me there, this guy has a hope. אז זה ג'ק מה. בוא נראה את ההערה רק שנייה. כן, תודה ניצה, אנחנו ממשיכים פה עם צ'רניחובסקי. כישלון הוא בלתי נמנע. חלק מההצלחה, בדרך להצלחה, יש המון המון כישלונות. אחרי שבעצם בניתי את המצגת הזאת, הפנה אותי חבר שלי, שרון גרינברג, מערוץ המו"פ במכון מופת, שבו אני עובד, למה שגוגל כתבו, למה הם 8 עמודי התווך של יזמות, או חדשנות, זה הולך ביחד, innovation זה שילוב בין חדשנות ליזמות, ואלה 8 הדברים, חלק מהם דיברנו עליהם, תבחר משהו שהוא מאוד מאוד חשוב ומשמעותי, כלומר, אל תחשוב בקטן, תחשוב על משהו שבאמת משמעותי, תחשוב בגדול, אבל תתחיל בקטן, כלומר, תחשוב באיך אתה משנה את העולם, אבל תתחיל באיזשהו משהו שהוא יותר מצומצם. תחתור לחדשנות בלתי פוסקת, אבל לא שלמות מושלמת, מיידית. זה כל הגישה האג'ילית. הגישה האג'ילית באה ואומרת, אם אתה תיצור מוצר שהוא מושלם, לעולם לא תייצר אותו, כי תמיד הוא לא יהיה מושלם עד הסוף. יהיה עוד ריג'קטים ועוד ריג'קטים. אתה חייב לצאת עם משהו שהוא בינוני. מתוך ידיעה שכל הזמן, תוך כדי, אתה תשנה ותשפר וזה, החשיבה שאתה מנסה ליצור משהו שהוא עובד ב-100% מההתחלה, גורמת הרבה מאוד אנשים פשוט לא להתחיל. הרבה פעמים אומרים, בוא נדחה את זה בעוד שנה, אבל בינתיים נבנה את זה מעולה. ויזם אומר, לא, בוא נתחיל, לא מעולה, תוך כדי תנועה, אנחנו נשתפר. צריכים למצוא את האיזון בשני הדברים האלה. Look for ideas everywhere, תחשוב, תחפש רעיונות אצל כולם. אני ממליץ מאוד לאנשים שרוצים ללכת למהלכים של יזמות, להתייעץ עם ילדים וסטודנטים. בלי להפחית מקודם של אף אחד מהקבוצות שאמרתי, אנחנו לא מספיק באקדמיה מתייעצים ולומדים מהסטודנטים שלנו, ולא מספיק בבתי ספר מתייעצים ובגנים, מתייעצים, לא כאילו שומעים מה הם אומרים, ממש מתייעצים, אומרים שנייה יש לי בעיה, שאני לא יודע, אותנטית, אני לא יודע לפתור אותה, כי אם היא לא אותנטית, זה לא להתייעץ. בעיה אותנטית שאני לא יודע איך לפתור אותה, ועכשיו אני שואל, בבקשה תעזרו לי לפתור את הדבר הזה. ואם אתה באמת בצורה יודע איך לעשות את זה, אז גם ילדי גן מאוד יכולים לעזור לך, וגם ילדים ביסודי ובתיכון, וסטודנטים באקדמיה. Share everything. הכל צריך להיות פתוח.
יש משהו באקדמיה שהוא נגד הדבר הזה. כי אם עכשיו אני מוציא מאמר, אז אני בשלבים הראשונים לא מפרסם שום דבר שלא גנבו לי רעיונות, ואחרי זה אני בא ואני מפרסם רק בצורה, יש נורא חשוב מי הראשון ומי השני ומי השלישי, אבל בעולם של חדשנות ויצירתיות ויזמות, הכל צריך לשתף. לכן, למשל, כל המצגות שאתם רואים פה, הן פתוחות לשימוש, אתם יכולים לקחת אותן, להשתמש בהן, לא להשתמש בהן, לא צריך לשאול שום רשות, לא צריך לכתוב את השם שלי או שם של מישהו אחר, הכל פתוח. הכל בר שיתוף. תתחיל עם דמיון, אבל תעשה הרבה שימוש בדאטה. הבעיה שאנחנו הרבה פעמים עושים פיילוטים, ויש לנו הרצאה על זה בעוד ביום רביעי, אנחנו עושים פיילוט, פיילוט, אנחנו אומרים, יש לנו איזה רעיון תיאוריית שינוי, אנחנו עושים את הפיילוט של זה, ועוד שנה, שנתיים, שלוש, נמדוד את התוצאות ונראה אם אנחנו מצליחים או לא. אבל זה לא עובד ככה ביזמות. ביזמות זה צריך לעשות משהו, וכל שבוע למדוד ולתקן. אם זה לא מושלם, הרי אמרנו בהתחלה שזה לא יכול להיות מושלם, זה אג'ילי, אתה חייב למדוד, לראות מה לא עובד נכון, לתקן. למדוד, לבדוק, לראות אם יש משהו בתיאוריות השינוי שלך צריך להשתנות ולהשתפר ולתקן. בזמן אמת, כל הזמן, ואת זה אפשר לעשות רק אם יש איסוף נתונים מתמשך ובלתי פוסק. בי פלטפורם. תמיד תהיה פלטפורמה לשיתופי פעולה. אתה הבסיס, ואליך מצטרפים ממכללות אחרות, מבתי ספר אחרים, מרשויות אחרות, ממקומות אחרים, בשביל ללמוד יחד איתך. ו-never fail to fail. כישלון וטעות, זה אחד הדברים הכי מבורכים שיש. ויש אנשים שנורא נורא מפחדים מלעשות טעויות, ואז לא יוצאים מהמקום הבטוח, ולא מאבדים את מראה החוף. ולסיכום, אני רוצה לראות לכם את הדבר הבא. מי שבגיל 48 כמוני, זה הפסקול של גיל הנעורים. אלוהים ברא את החושך, הוא ברא לנו ירח, שיהו איך אנחנו בודדים. את הירח שם גבוה, שלא נוכל לגוע, ויש כמה שעדיין מנסים. חבורה של מגלומנים אופטימיים, שלושה אנשים, הצטרפו לתחרות של גוגל לדעתי, שהתחרות הייתה מופרכת לחלוטין, פסיכית לגמרי, להנחית רובוט על הירח ולהזיז אותו שם על הירח, ניגשו כל מיני צוותים, ובעצם גוגל ביטלו את התחרות באיזשהו שלב, כי הם אמרו, זה לא הגיוני, זה פנטזיונרי מדי. אבל שלושה אנשים האלה החליטו שלחלום זה משהו שהם רוצים להמשיך בו, ויצאו לפרויקט שנקרא בראשית, וכולנו יודעים לאיפה זה לקח אותם. נכון. כישלון זה ההתחלה של למידה. זה ראשי תיבות נראה לי. כן. הסיפור הזה של יזמים שמייזים, בעיניי זה הסיפור. אז רציתי להגיד לכם תודה רבה, ולפני שאנחנו עוזבים, אני מאוד מאוד אשמח, אני משתף איתכם עכשיו שנייה, לא זה, אני משתף איתכם שנייה, דקה. זה עוד לא עשיתי אף פעם. יש לוח? ואני אשמח שתכתבו על הלוח, או אם תקשקשו, או תכתבו, יש פה שירות גם לכתוב מילים או זה. איך היה לכם? אפשר לעשות סמיילי, אפשר לעשות, היה גרוע, היה טוב, היה פחות טוב, מה שאתם רוצים. כל מי שנרשם, וגם אם תסתכלו בהערות, אתם תראו שיש קישור למצגת, כבר שלחתי לכם. אני גם אשלח קישור לוידאו הזה, שתכף אני סוגר את הזה, ואני אשמח, אתם יכולים לכתוב? יש לכם פה אפשרות לכתוב? יכולים או לא? הנה. מישהו אחד כותב, תורם. מעולה? תורם מאוד. תודה רבה. אפשר גם, יש פה אפשרות לטקסט, יש אפשרות לכל מיני דברים כאלה,
הבת שלי אוהבת, נגיד דברים כאלה. אפשר לכתוב מה שאתם רוצים, יש פה גם הערות בצד. שנייה. מאוד נהניתי, החומר ידוע, ועשית את זה בדרך יצירתית, תודה ניצה. כל הכבוד, תשלח עוד פעם קישור למצגת, היא בהתחלה, תכף אני אשלח עוד פעם. מרתק, מעניין מאוד, מעניין, תורם, פותח את הראש, תודה, מעניין מאוד, לא מצליחה לכתוב, היה מעניין, מרתק, תודה, אוקיי. אז תודה רבה לכולכם, ומאחל לכולם באמת ימים יותר שפויים מהימים שיש לנו כרגע.